עוברים למערכון הבא, המערכון מתוך הצגת בידור חדשה, האחים גרינברג. ובכן, משתתפים במערכון הזה ספי ריבלין, אפי בן ישראל, נתן נתנזון ורוברט הניג. הם כולם, על פי המערכון של דני רווה בבימוי של אילן רונן, חוזרים ומטפלים בנושא שכולם מדברים עליו, כולם בוכים עליו, אבל שום דבר לא יכול לעזור. שוב, בעיית הדיור. בבקשה. ערב טוב, קהל מודאג. סדרנים מודאגים, נאורותים ופסימיסטים. ברוכים הבאים למרתון הדאגה הלאומי שלנו. אני המנחה והפסיכיאטר של הערב הזה. ובעזרת הצוות הבכיר שלנו, ניכנס לשעה קלה לתוך עולם קסום של אגדות. ונעבור מיד אל האגדה הראשונה. הסיפור שלנו מתחיל בהנזל וגרטל. הנזל וגרטל היו זוג יקס שעלו ארצה. כאן נולד בנם עמי. עמי גדל. גדל, גדל, והכיר את תמי. אחרי שעמי הכיר את תמי, הוא רצה גם לדעת אותה. ואחרי שהוא ידע אותה, ידעה כל השכונה שתמי בהיריון. ככה זה כשרוצים לדעת יותר מדי ילדים. אבל אנחנו נקצר בחלקים השמחים כי הם לא חינוכיים, ונעבור מיד אל החלק החינוכי. עמי ותמי התחתנו. בקיצור, הייתה תזמורת. הייתה חופה, היה כיבוד, היו אורחים, היה שמח, אבל מה לא היה, לא היה דירה. הם אמנם קיבלו הרבה מאוד מתנות, הרבה צ'קים, כולם חזרו. סיפלוקס אחד, שסבל מגזים, שניים, שלושה סרוויזים סינים, תוצרת פולניה. אבל רבותיי, זה לא סחורה, עם זה עוד לא עושים דירה. ולכן יצאו עמי ותמי עצובים ורעי לב אל העיר הגדולה לחפש להם בית. האלומים חלפו, עברו 10 שנים, אך התקווה למצוא בית עדיין מפעמת בהם. עדיין מפעמת בהם. אני לא יכולה יותר. את לא יכולה יותר. מה איתי? אני שהעצבים התשושים שלי על סף קריזה. אני שאני אוכל בארוחת בוקר רק ווליומים. אתמול עשיתי לי סנדוויץ' משני פרוסות לחם וווליום באמצע. אין לך אל מי לבוא בטענות. אתה מתעקש להיות בן אדם ישר, תאכל חרה. אני מבקש ממך לא לצעוק את זה. מה לא לצעוק? שאתה בן אדם ישר? שאני אוכל חרה. למה, מה זה בושה? זאת הדיאטה שלי, אף אחד לא צריך לדעת את זה. באמת? כן, באמת. אני רוצה שכולם פה מסביב ישמעו. שהוא אף פעם בחיים שלו לא רימה את מס הכנסה. אני לא רימיתי את מס הכנסה? בחיים שלך לא רימית אותם. אני לא רימיתי את מס הכנסה? שקרן! אתה אפילו הצהרת על כספים שאתה מעולם לא הרווחת! כי אני התביישתי להודות שהרווחתי כל כך מעט. אבל עובדה שרימיתי אותם. כרגיל, שיחה בין זוגות אוהבים. המנגינה נשארת, החובות גם, האהבה עוברת. אין לה מה לחפש במקום כזה. ולפתע בעודם מתווכחים גילאה ממה שהוא מרתק. יש! מה? מה שחיפשנו, דירות. אברהם גרינברג בונה דירות. לאחר הצלחה בנאות ופלה, הוא בונה את צמרת קרמבו. שי מיוחד לכל הרוכש דירה, טלוויזיה צבעונית שחור לבן. המבצע התקיים עד נובמבר 1970. נהדר, כמה יום לחודש? נובמבר 1980. אוח, פספסנו ב10 שנים. בוא נמהר. אולי בכל זאת נשארה עוד איזה דירה. ועמי ותמי עצו ורעצו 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 ורעצו, ולפתע התגלה לעיניהם מראה מרהיב. או, סלאם עליכום. סלאם עליכום. שלום. שלום, אדון. סליחה, כאן זה צמרת קרמבו? כן, גם אלה צמרת קרמבו. זה הדירות של אברהם גרינברג. נכון, אדון. זה הבית. בואי ניגש קרוב, אולי אני חולה. תבד על אדון. זה לא חלום. זה הבית. תמי. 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 מצאנו בית. מצאנו בית. מצאנו. אני רואה אהבה.
אני רואה זוג צעיר, אני רואה קליינטים, אני רואה כסף, אני רואה משמע, אני קבלן. מי יבנה, יבנה בית לזוג צעיר, לזוג צעיר. אני תדבר איתו. אני אדבר איתו, מותק, הוא עכשיו שר, אני לא רוצה להפריע לו. עמי, תדבר איתו, זאת ההזדמנות האחרונה שלנו. בסדר, מותק שלי, כשהוא יגיע לפזמון, אני אפריע לו. אנחנו הקבלנים, נבנה לזוג צעיר, אנחנו הקבלנים, נבנה לזוג צעיר. זה הפזמון. משתעל מעשן, סרטן, לא יעמוד בתשלומים. מה אני אומר? סליחה, אדוני. מי מבקש סליחה? ילד מבקש סליחה? לא, זה אני, אני כאן. או, שלום. שלום. שלום לך. אני עמי וזאת אשתי תמי. עמי ותמי. כן. גרינברג. נעים מאוד. את עמי. לא, אני עמי. למה אתה מתערב? אני תמי. רגע, אתה עמי גרינברג. לא, אני עמי וזאת אשתי תמי. אז מי אני? אתה גרינברג. גרינברג, הבאת לי, לא יודע. אז איך אתה יודע שאני תמי? אני תמי. עמי. מה זה חשוב עמי תמי? העיקר שאני תמי. תמי. עמי. בסדר, עמי ותמי, מה אתם רוצים גרינברג? את העמי, תמי. אנחנו רוצים לקנות דירה. יפה. מאות אלפי זוגות צעירים מאושרים קנו דירה אצל גרינברג. אני בניתי נאות ופלה. מעלות טורטית. גבעת נפוליון. רמות שטרודל. ועכשיו צמרת קרמבו. תסתכלו, זה לא סתם בית רגיל. זה עוגה. כמה זה עולה, הבית? תתאמו, תראו מה אני מכניס בבטון. כן, אבל קודם כמה זה עולה? מה, את הדירות כבר הייתם? לא, אנחנו רצינו לברר כמה תעלה לנו הדירה קודם. נהיד, אני לא יודע לדבר על כסף, אבל כסף נסתדר, מה זה היום כסף? זה לא סתם בית רגיל. עטייה שפריץ קצפת. החלונות עוגיות. באמבטיה אני נותן חרסינה סירופ שוקולד. המרצפות מרצפן. בדוש, מילקשייק בקרים, שוקו חם בחמים. הטלפון פנים אוזן המן, קומו לתמי. עמי. גרינברג, נעים מאוד. המעלית. המעלית זה לא עולה על מותו. קמח תופח, שמרים. אני ממש רעב. אפסה גנצה משיג, יכול לומר. דרך אגב, בנאות גבינה, אני בונה עכשיו קוטג' 9%. שומן. לא שומן, ריבית. שמעת, עמי? שמעתי. כמה זה עולה הדירה? את הסידור פנים אתם ראיתם? לא. חדר שינה פלוס שירותים צמודים פלוס שירותים צמודים לחדר ילדים פלוס שירותים צמודים למטבח. עוד לא נולד הפישר שיגיד שגרינברג לא נותן שירותים. אפילו בשירותים, אני נותן שירותים צמודים. כל כך הרבה שירותים צמודים, עמי, זה חלום. ממש חלום. כמה זה עולה? למה אתה צועק? אמרו לך שבעלך קצת צעקן. דרך אגב, בכל חדר. יש פינת עמידה, פינת ישיבה, פינת קפיצה, פינת ריצה, פינת שינה. תביא יד. פינת משחקים, פינת ילדים. פינה חי ופינה צומח. מה צומח שם? עוד פינה. זה פינה חינוכי. ילד מפריע, אתה מכניס אותו בפינה. לא לחינם נכתב השיר. טעם, טעטה, טעטה. בחדר של גרינברג, חמש פינות. לא היה לו חמש פינות. לא היה, זה החדר של גרינברג, בחדר של גרינברג, חמש פינות, בחדר של גרינברג. לא היה. כמה זה עולה? כך מסדר גמור, מוות הבית משוגעים. בואי נה, ילד עשה פיפי, תיגש רגע שם. מידלה, אמרו לך שבעלך קצת עצבני. הוא בסדר. אני בסדר. אדון גרינברג, כמה תעלה לנו הדירה? כסף, יש לכם. אנחנו חסכנו קצת. על קצת אני לא מוכן לדבר, על הרבה אני מוכן לדבר קצת. אז בוא נדבר קצת. בבקשה. בבקשה. כמה? בלירות. בלירות? בלירות זה יוצא הרבה יותר טוב שתקנו בשקלים. כמה זה בשקלים? גם בשקלים זה לא מעט הכי טוב דולרים. כמה זה בדולרים? 140 אלף דולר. עכשיו מת, מזל שלא חתם על חוזה. לא מספיק שאני רץ אחרי חיים, אני אתחיל לרוץ אחרי המתים. בסדר גמור, אדון גרינברג, הוא רק התעלף. בסדר גמור, אני מתעלף. כל פעם שיצטרך לשלם, הוא יתעלף. ואני לא אשם בזה, הוא כל הזמן שאל כמה, כמה, כמה. כמה? 140 אלף דולר. זה לא בשבילנו. בואי נלך, קדימה. תגיד לי, זה המחיר האחרון שלך? לא, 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 זה לא המחיר האחרון. זה לא המחיר האחרון? לא, על זה אתה מוסיף מס ערך מוסף. מידל, תזוזי, הוא הולך לעשות את זה עוד פעם. זה המון כסף, אדון גרינברג. אני יודע, זה שחיתות. מידל, המחירים של היום זה שיגעון. הצעה של חבר, אל תקנו. בואי נלך. דרך אגב, אתם יודעים מה אני עושה בחוץ בשביל הטף? מגרש משחקים לג'ולים עם גבעה למור. זה אף קבלן לא נתן. אבל אתם יכולים ללכת. זה לא בשבילנו. יש הרבה קופצים על הדירה הזאת. חבר'ה, תפסיקו לקפוץ שם למעלה. מפילים לי את הטיח. זה לא בשבילנו, בואי נלך. עמי, תשאל אותו על המשכנתה. מי נותן היום משכנתה? אני נותן היום משכנתה. הוא נותן היום משכנתה. אתה נותן היום משכנתה? אני נותן היום משכנתה. אפשר לחתום על החוזה. בבקשה, למה לא? המשכנתה זה צמוד? צמוד כרגיל, 100% לאינדקס ו-200% לגרינברג. לא הכי חזק בעולם התמי הזה. עמי. גרינברג, נעים מאוד. תראה,
תראה, אדון גרינברג, אנחנו חסכנו קצת כסף, ואנחנו גם עובדים, אז... עובדים, אוי, מידרלדת! את ראית בארץ הזה כאן מישהו דירה מעבודה? מילא, היית אומרת, אנחנו קצת גונבים, אבל עובדים, אני דבר כזה עוד לא שמעתי... אתם? כן! מה יש? אל תדאג, לא מגיע, מה יש? אז איך אפשר לקנות היום דירה, אדון גרינברג? אני אומר לכם, קינדרלך, במחירים של היום אי אפשר לקנות דירה. אז איך אפשר לקנות דירה? אתה רוצה לקנות חולצה או דירה? דירה. אז תעזוב את החולצה. רק מאפיונר או משוגע יכול לקנות במחירים של היום. ואתה לא נראה למאפיונר. אבל אני משוגע. בואי נלך. רגע, זוג צעיר, שנייה אחת, שנייה אחת. גרינברג. גרינברג לא ייתן לזוג צעיר ללכת ככה בלי דירה. גם גרינברג היה פעם זוג צעיר. בינתיים הלך הזוג ונשאר לי בבית הפרד. טוב, אתם צעירים, נחמדים. יש ילדים? אחת בבית. אני רואה אחד בעגלה. ואחת בדרך. משכנתה. סליחה. כשהיא תיוולד החלטנו לקרוא למשכנתה. אז מי האבא? הוא או בנק אפותקאי? מה כל כך מוצא לוחן בחולצה שלי? לא ראה פעם חולצה? קינדרלך, המלט מתייקר, הצוקר מתייקר. אנחנו יודעים שזה מתייקר. אתה לא יודע שום דבר, כי יש שני דרכים לשלם לקבלן. לאינדקס, לגרינברג, למשכנתה. נכון, זה דרך לטמבלים כמוך. תוריד את היד, תוריד את היד. אבל יש דרך לזוג צעיר נבון. לא דרך הספרים. עוד גשרת מי יש דבר פשטי. מה הוא אמר? עוד גשרת נהית לה, שני תחדים. מה הוא כל הזמן אומר? מתחת לשולחן. איפה אתה רואה כאן שולחן? צלי עיר גדול, התמי הזה. אמי. נעים מאוד, גרינברג. אני אסביר לכם איך זה מתחת לשולחן. מוסטפה! אתה שם ממשקפת, בוינה. כן, כן, אדון. אז תסתכל עם השמנדריקים מהמס ערך מוסף באים. בסדר, אדון. כשהם באים, תזרוק חצץ סכנה. חצץ, אדון. חצץ, לא לבנה, כמו בפעם שעברה שגמרת לזוג צעיר. אתה הבנת זה? אוסגהרט, אדון. אוסגהרט, גם מדבר איני שערה בך, זה ישגע אותי לגמרי. ובכן, אני אסביר לכם איך זה מתחת לשולחן. תביא בשבדה, תעזור לי כאן. שים כאן בשבדה, תודה רבה לך. אני שם מתחת למים. אתה שמח יותר, אישה שלך שמח יותר, אני שמח יותר, ילדים שלכם שמח יותר, מס הכנסה שמח פחות. ועכשיו לעניין, אצבע שלך תמה? לא אצבע, זה לא חינוכי. סליחה. תביא פה. מזל טוב, לחתום כאן, שיהיה במזל. מזל טוב. תודה רבה. קינדרלך, אני רוצה להגיד לכם דבר אחד. כן. שאני אמות פה במקום אם אני לא מפסיד על המחירה הזה. מוסטפה, סיכמנו על חצץ! נו, סוף סוף נמצא שימוש הולם ללבנים בחייו של הקבלן העברי.